בתור בהתחלה הגלגל הזה מאוד מפחיד, כי הוא בגובה 135 מטר, עדיף לא להיבהל, אבל אם יש לכם פחד גבוהים, עדיף שלא, עדיף שתוותרו מראש. ונמצא מעל התמזה, להר התמזה, ורואים את הביטל ואת בניין הפרלמנט ואת המון פארקים והפנות וקירות, וזה גלגל שמסתובב מאוד לאט, הוא משלים סיבוב אחד בחצי שעה, ואני כזה נמצא בתוכו, אני חושב, בתוך ביצים. בתוך ביצים זה סיפורי הלונדון, הביצים האלה פה, ואסור להישאר על הדלת. מקווה שלא זרעתי בכם פחד.